שלום חברים. עכשיו אני אספר לכם היום אני אספר לכם על חיי ביוסטיה. נקווה באמת שתהנו. חיי ביוסטיה. אני הרי נולדתי ביוסטיה. ובאמת חייתי שם כל חיי. עד עכשיו אני כבר בישראל, אבל פעם עד גיל 22 הייתי ביוסטיה. והייתי מאוד ילד טוב והייתי עושה שביעים והייתי מתנהג יפה. בדרך כלל. שאר האחים אני לא זוכר כל כך, אבל חלק מהאחים היו קצת בעייתיים, אבל היה בסדר בסוף. בקיצור, כל ערב שהיינו חוזרים מהבית ספר אני ואחיי, יש לי 21 אחים. ואחד מהם זה אחותי שהיינו הולכים כל ערב עם משפחתנו ביוסטיה שלי. הייתי הולך עם אחותי לטיול בהצגה או בסרט. כל ערב שהיינו חוזרים מבית ספר. היינו חוזרים מבית ספר, בערב היינו הולכים לסרט או להצגה. והיינו באמת עושים כיף כל ערב אחרי בית ספר. אני ואחותי, שקראו לה אנה. היינו ביוסטיה, אנחנו היבוסים. אנחנו גדלנו ביוסטיה ואנחנו חיים ביוסטיה. היינו יהודים. ובייחוד אני אחר כך הייתי הולך לבית ספר, כל פעם היה לי שיעורי בית. כל הזמן. שיעורי בית האלה לא אכלתי, כל פעם הייתי צריך חייב לעשות אותם. אבל אם החיקו אותי זה היה מאוד קשה. אמא שלי קראו לה מיקה, ועל שמה קראו לי מיקה. וזה, היא באמת הגבילה עליי את כל השיעורים האלה. באמת, היה קשה לעשות שיעורי בית. ההורים שלי מאוד קשושים היו. ההורים מאוד קשושים היו להם. היה מאוד קשה. מאוד קשה. ובוא נגיד שבסופו של דבר הצלחתי בזכות ההורים שהקשו עליי ולא ויתרו עליי. והנה הצלחתי בזכותם, בזכות הפשיקות שלהם. היה לי אחים טובים מאוד, היינו חברים. היו לי קצת אחים בעייתיים, אבל בסדר. אחותי הייתה קצת יותר טובה. והקטנה. הייתי הולך איתי. והיה כיף. אחר כך התקדמתי, הלכתי לאוניברסיטה, בהגות, בכל מיני, בחשבון, במתמטיקה, בכל מיני דברים, אני כבר לא זוכר, אבל הצלחתי ברוב. היה לי ציונים מאוד גבוהים ואני די משכיל, בסדר, נהניתי. אחר כך התפתחתי להיות שחקן כדורסל לפי פלוס, הספקת את מוסקבה וזה. עד היום עליתי לארץ, סיירתי מסביב לעולם, זה היה כיף מאוד. תודה רבה לכם.